מחזור הדם, עוקך משתמשים בזה, חתיכה קטנה ככה, להרציח בכוס מים 10 דקות. קצת סוכר ולשתות חמה. אחרי 5 דקות, פיצוץ. תביא מתנות, תביא מתנות. אבל רק חצי, לא כל, אם לא, אחר כך כזה. על החבר'ה יראו את זה. אני לגלת מרוצה ללילה, אתה רוצה ללילה. יש לנו סקץ, לא, לא. לא, חצי, חצי, חצי. קל בדברים, אני בוחן אנשים, בוא נעשה. תעשי סיבוב לא עובדים, ראיתי, בסדר? איפה שעושים, ראיתי, ביקשתי מנה, הכל הגיע. אני אסביר לכם עכשיו. זה האפרי, הוא מגיע באוגוסט לבערך פי שניים בגודל הזה. פי שניים. באוגוסט כותבים אותם, הקליפה יורדת, ויש ישנו השקד. השקד הזה, אתם רואים את השקד, זה. שוברים אותו פה, אתם רואים, שוברים אותו כאן, ואז יצא הגלעין מזה, מזה. שימו לב עכשיו. הם צריכים 40 קילו מזה, 40 קילו מזה,
ומזה 2.5 קילו בשביל להוציא ליטר ארגן. 40 מזה קילו, 2.5 קילו מזה, כי זה ארגן, ומזה מוציאים ליטר אחד. עכשיו את זה הם קולעים ועוברים לבתי בד, ומזה מייצרים את הארגן שעובר את הקריאה הראשונה. יש כאלה קוסמטי שלא עובר את הקריאה. עכשיו, ואני ממליץ לכם עכשיו, מה שנקרא, אתם קוראים לזה ריבת בוטנים. תקשיבו, יש מוצג שנקרא, מוצג שנקרא אמלו. במקום הזה, תבחרתי אותה ואני מניעה. שתיר. אמלו, על זה, תקנו את זה גם. תלוי דוכן מול. تغير كيف هي طوالك تعملها شيك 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 הזיתים, את התבלינים. אבל להיות ביחד. להיות ביחד כדי שאני אעבור בסמטה אחת לשנייה עד שאני אביא אתכם. זה החיים שלך, אתה מת, אתה נמצא, אתה קו בבוקר, אבל אתה רק זית, אתה רק אורח בעולם הזה. הכל נגמר באיזשהו מקום. בנות, להזדרז קצת. עכשיו תקשיבו. למעלה זה החומה הפורטוגזית. כשאני אשלח אתכם מהפלאס דה פרנס, אני רוצה לבוא לעיניו ושווה רק לצלם. אפשר לבוא אחת מכאן, אני אראה לכם כבר דרך בהם מכאן, עולים למעלה. אסאווירו. זה לא מנה. ואמרת היום. ואני אגיד לך היום מחר. לא, אתה צריך לעמוד. אני לא צריך לדבר עכשיו, אני רוצה לישון. לסגור את הטריס. יפה. ابو محي رينو 4 ابو محي اصور الصفرة Thank you.
سلا بحر الأطلس بكرة فوت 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 يود فوت فوت أخيم أخيم ها مسطنا في القبو الخيمة ممنوع الدخول يلا بدأت بعض كل شيء كشير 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 كله مع بعض بثلش بثلش يلا بو يلا بو كين واو